אני לא זוכר את המילים הזאת. טוב, רשמת? כן, כן. חוצת בנות. זאת הזנזנה שעצרה אותנו. כל אחרים מצאו באות. רק אני רק חציתי את הכביש, אני הלכתי לקנות סיגר לפה בפציעה. בעיה לו. יאללה, ברגן, חבר'ה. ככה כל שני וחמישי. כל רביעי. כל רביעי הולך כל רביעי. ארגונה מודעה שאם אני לא מגיע מחר, אז זה בגלל שאני... הלו, לאן נוסעים? הדליקו מפגן. יש עוד הפגנה מחר. לא תקצירים ולא נעליים, יהיה בסדר. תשחררו אותה. שלח לכולם מודיעה במייל שאני בסדר ויש לו. מה קורה? מה קורה, גבר? מה קורה? אני בתוך הזנזר, איך? לא, היא לא זזה עכשיו, היא עומדת במקום. דני כעס, טוב. בלי פלש אבל. מה עושה לך? בלי פלש. שלום. מים? כן. תודה רבה. איזה טובים פה? חבר'ה טובים, כולנו ילדי טובים, נכון בצלאל? אני יודע, בגלל זה אנחנו רואים בכפות של משי. גם אנחנו, אני... זה התעודות שלכם. אתה לא מתייאש, אתה מבין? כן. איפה אתה גר? בטכניון. מעונות מזרח. אתה גר במעונות? כן. ובתעודת זהות מה רשום? מעונות מזרח. תראה לי באותה כדי. גם אני הייתי חייל בודד, גם אצלי זה במעונות, הייתי מקבל דואר לעבודה. אז כן הייתי בעזה. עשינו עסק, כבר לרקוד ותעשי כמה פגמות שלי. אני הגעתי לך מההתחלה, אבל אתה... בסדר, אבל לא עשינו עסק מההתחלה, עשינו את זה עכשיו. נכון, הוא לא חסם, אני חסמתי ולא ראיתי אחת. אני ברח שראיתי אותם. הלו. מה העניינים חבר'ה? כמות המגזר. בחייאת, תזיק מזגן. אני אציג לך מזגן. טוב. Пусть принесет мне. Да, попали по рве? Не ходил? Не взял еще? Мама правда. וואלה, אתה מפספס יום פקע. רגע, המשקפיים שלי, איפה הם? אז תביא, מה? אני לא אשמע לך את זה, עד עכשיו עזרתי לך את זה סיבת. חמישה אנשים התנפלו עליי, היה לי הרצפה, אני בכלל לא חסמתי, אם ברחתי מהר, התנפלו עליי, רצו לעצור אותי. רק בגלל שאני מזרחי. אלה ירוקים? לא מוזג לו. זה עדיין משקפיים קודם כל. אין כל משקפיים. אין כל משקפיים. אתה רואה? מי זה האדום? הנה עוד אחד מהאורלים, סוף סוף. מה קורה גבר? 021 תביא לי את התעודה. עשינו תמונות מחזור אם אתם רוצים גם. מה גם על הנזק? באי לברוח להם, זה פה גרחן ואלה מה לך נחמדים? אני תכנו אותי בעלה. לא, אני סטודנט בחינוך, אסור עם לעשות דברים כאלה. מה אתה אומר? קידום נוער. חכה כאילו? נגיד חכה. חכה קטנה. מה אתה אומר? מה, גם אתה פוסטים. מה, זה כמו שהבעל החייל, זה בדיוק. כמה סוסים יש פה להסתיר?
יאללה, נדבר על גליים 4. מי עוד פה? מה שלך? שלום בוגוסלבסקי. שלום מה? בוגוסלבסקי. בוגוסלבסקי? מאיזה? בוגוסלבסקי עם גימל. מאיזה אוניברסיטה אתה? אנחנו שעצרו אתכם. אוקיי, מי עוד פה נמצא? ירון מתל אביב. חן כהן מתל אביב? כן. אוקיי, מי הבא בתור? יאיר סבראלי באורי. איזה אוניברסיטה? טכניון. אוקיי, מי עוד נמצא? ירון שלמייב מאורנית. ירון שלמייב? כן, גם שלומי פורקוש מאורנים. שלומי פורקוש מאורנים. כן, פריקואל. אני איפה ירון? אני מסכים. אוקיי, מי עוד? קונסטנטין טישקביץ מטכניון. רק שנייה קונסטנטין, לא קראתי את השם האחרון. טישקביץ. טישקביץ? קונסטנטין. מאיפה טכניון? כן. אוקיי, יש פה עוד אנשים? כבוד למגזר. אוקיי, חבר'ה, לוקחים אתכם כנראה למרחב ירקון, בסדר? רוב הסיכוי שאתם תבלו את הלילה בתא מעצר ומנסים להשיג לכם שופט תורן. מה שפתם? רגע, אתם צריכים מים, טיפול רפואי. אבל אולי אחרי זה, לא יודע. פריקול. אני אגיד לך משהו, אבל שזה לא יעבור לאף אחד שזה בטוח לא יגיע למאיה.